תודה רפי. עובדי משרד החוץ הפגינו היום מחוץ ללשכת השר, בזמן שהוא תקף אותם בחריפות, ולא מאוד אהב שכתבים ניסו לשאול שאלה. מה שאני לא אקבל כשעוברים לאלימות, כשעוברים לפגיעה בחסרי ישע. אין שום סיבה, אין שום הצדקה לפגוע באותו תינוק שעבר את כל התהליך של פונדקאות והוא כרגע תקוע. אולי אתה מתערב, הם לא היום אני עוד פעם לא נתתי לך זכות דיבור. כן, וכאמור הפגינו שם מחוץ למשרד. אחת מהמפגינות היא שני קופר. שלום. שלום רפי. קודם כל אני למד שהיית 3 שנים דוברת בשגרירות שלנו במצרים. האמת היא שזאת הייתה תקופה מאוד מפחידה, תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית, אבל גם תקופה שהייתי צריכה לקחת נשימה מאוד מאוד עמוקה כל בוקר ולשאול את עצמי מה אני עושה כאן ולמען מי אני עובדת כדי להצליח לעבור את הימים הקשים שעברנו. נסי לשתף איך נראתה שגרת החיים שלכם באותה תקופה בקהיר. במשך כל יום, במשך שעה הלוך ושעה חזור, היינו צריכים לנסוע במכוניות ממוגנות. הילדים שלנו נסעו לגנים במכוניות ממוגנות. אני בלילות הייתי ישנה עם אקדח, ובראש שלי כבר יש את התרחיש לאיזה ארון אני זורקת איזה ילדה ברגע שהמחבל נכנס. ועד כמה נתקעת באמת בגילויי עוינות במהלך התקופה, תוך כדי השירות שם בקהיר במצרים? בהחלט. יום אחד חזרנו הביתה, ובלובי של הבית שלנו, הבית שאני גרתי בו עם בעלי ושתי הילדות שלנו, הופיעו שלטים מאוד גדולים בגנות ישראל, שצריך לרצוח יהודים. כמובן, אנחנו מיד דיווחנו על העניין הזה, ותוך כמה שעות היינו בהסגר בתוך הבתים למשך ימים ארוכים. נאלצנו לישון עם מאבטחים בתוך הבית, בגלל שהחשש היה אמיתי. גם ידעו איפה אנחנו גרים, וגם ידעו מי אנחנו ומה אנחנו עושים. כן, הזכרת את בעלך, חלק מהבעיה בשירות החוץ, שהוא נוסע איתך לשליחות, היית דוברת, אמרנו 3 שנים במצרים לדוגמה, אבל הוא צריך לוותר על העיסוק שלו מן הסתם. נכון, בעלי עורך דין, ובתור עורך דין הוא נאלץ לעזוב את העבודה שלו ובעצם להקריב את הקריירה שלו למען שירות החוץ של מדינת ישראל, כי זה לא... אז לדוגמה ב3 שנים האלה במצרים הוא היה פשוט עקר בית. הוא היה עקר בית, הוא עבד חלק מהזמן בשגרירות, קיבל משכורת מינימום, אחר כך עברנו לעוד 3 שנים בניקוסיה והוא עשה בדיוק את אותו דבר. ולכן אם את שנים משתפת בתסכול, באיזשהו מקום עובדת בשביל המדינה, מייצגת, לא מקבלת משכורת הולמת ומרגישה מושפלת, זה מה שאמר? נכון. אני עומדת כאן בהפגנה שהיא למען מדינת ישראל, למען האינטרסים של מדינת ישראל, למען השליחים שלה, ואני מרגישה מושפלת כי בסופו של דבר אני לא עובדת רק למעני. כמו שאמרתי, אני קמה כל בוקר ואני חושבת על איך לעזור למדינת ישראל. תרגמי את זה לכסף, מה זה אומר מושפלת? כדי לקבל משכורת של 8,000 שקל בנטו, אני צריכה לעבוד 20 שעות חודשיות אקסטרה. המשכורת שלי, המשכורת הבסיסית שלי היא 7,000 שקל, ואני לא יודעת איך אני יכולה במשכורת כזאת לכלכל משפחה של 4 נפשות, שבעלי בעצם עד ממש לאחרונה לא עבד, כי היה לו מאוד קשה למצוא עבודה. כן, שנה אתם כבר מנהלים מאבק שקול, כולל עיצומים. שמעת את שר החוץ, יש לי תחושה שמה שהיה הוא שיהיה. אני מאוד מאוד מקווה שאתה טועה, כי בסופו של דבר... ולכן החלטנו על הצעד המאוד מאוד חריף הזה, שמעולם לא עשו אותו, ולהשבית גם את משרד החוץ, וגם 103 שגרירויות בכל רחבי העולם. אוקיי, שני קופר, נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך כמובן. תודה רבה רפי.